מה קורה? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים בתמונות אפלות, תמונות אפלות סטארט. תמונות אפלות, פעם שעברה אנחנו במנהרה, איפשהו שם במנהרה בעומק מאוד מטורף, מת כבר מישהו אחד או שתיים, לא זוכר בדיוק כמה מתו, קונטיניום, אבל כבר מתו שתי אנשים, נראה לי עם אותו המשקף עופר חצי מת והוא מת, זה עם הרגל הפצועה. חבל, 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 חבל. פה מה היה, לא זוכר, הם השאירו אותו שם והם הלכו לעשות צריקה. בוא נראה מה קורה פה עכשיו. סרטון? דינמיט למה? בוא נראה מה זוהים. That's the last one. Should at least slow them down. Long enough to spot them on the cameras. הם שמו דינמיט בשביל לעצור אותו, לעצור את היצור שלא ייכנס לפה. הגיוני? מצד אחד זה יכול לשבור את כל המקום הזה ו... We should reset that trip wire. Give me a hand. שמים מצלמות שאף אחד לא יכנס. We've been in some fucked up situations before. Never הם מתבצרים פה בקיצור, מתבצרים. If I gotta fight these things, אם אני צריך להילחם בדברים האלה. There's no one else I would want by my side. אני לא... אני רוצה רק אותך לצידי בקיצור. מה זה? Yeah, don't go banking on anything. We're gonna have to work pretty hard just to stay alive. אנחנו נצטרך לעבוד עליו. We can handle that shit. What would I do without you? You hear me now. If you find yourself alone, you fight like they do. You hit them hard and fast before they even know you're there, and then you go back into the dark. בסדר. That understood, Sergeant. אתה מבין סמל? כן. להכיר אותם חזק, שהם לא יבינו מאיפה זה בא, ותחזרו לצללים. נאו, שולח אותו, לאן הוא שולח אותו? לא הבנתי. שולח אותו להביא את הבחור? לא הבנתי. זה משהו אחר. אתה חושב? אני לא יודע כמה מקומות כאלה שאנחנו בומבים בלי חשבון. הרליקים האלה יותר טובים בפסולת. What's your problem? מה הבעיה שלך? These people didn't ask for this war. אנשים האלה היו מוכנים למלחמה? Why are you defending the enemy, Sergeant? למה אתה מגן על... You and me both know. They're not all our enemies. לא כולם אויבים. אז זה ג'ייסון. It's about the girl at the checkpoint? Shit, Nick. How many times? We thought she had a bomb. It was just a bag of groceries. We fucked up. כמה שאלות על ההתחלה? תתפס, תתפס בקיצור. You don't think I know that? There ain't nothing that can be done about it. Not now, not ever. It's done with. מה שנעשה, נעשה, אין מה לעשות. מה שעשית, עשית עם הבחורה הזאת, השומר, שבא וחשבת שיש לה פצצה. למה? Kill me. You have to untie me. למה תפסו אותו? לא הבנתי, למה קשרו אותו? My man here if I thought there was a threat? That's not how we do things around here. It's okay. Buddy's here to protect you. Don't worry. We got this place locked down tight. איזה חרטה. This year's as safe as it's gonna get. I'll feel a lot safer with a gun in my hand. No way am I giving you a weapon. That don't mean I'm gonna feed you to your demons. אחי, זה מסוכן, אתה לא יכול לסמוך עליהם, אבל הוא דווקא בחור טוב. We'll be here before prayer leaves your mouth. We've got work to do. Let's go. Christ, these doors took a hammering. Those things must have come through here in force. Whoever manned that weapon took a stand and held them off. Before they got massacred from behind.
These creatures aren't dumb. They're predators. It's a random thing. If they came this way before, הם באו לפה לפני. והם יבואו שוב. הם כבר פה, חביבי, הם כבר פה, הם מאחוריך. לא? מי זה? זה הוא, מטפס. הם הלכו דרך הדלת המחסום הזה, שלא הייתי יכול לעבור, אוקיי. מה יש שם? לפה כיוונו את המכונת עירייה. זאת אומרת שהם באו מפה, מאיפשהו מלמטה. יכול להיות שעכשיו יורדים לאיפה שכל היצורים האלה שהרגו אותם, אפשר בערה הזאת. בטח הולך להיות זומבים שם. אני אומר לך, 99% הולך להיות זומבים. זה טעות להגיע לשם, אבל הנה, כן, הנה הבאר הזה. מאיפה שהם הלכו. פה אמור להיות הגופה של האום. מי זה זה? זה הכי קרוב לגיהנום? זה אלה באו לחפש, זה הגרמנים, נראה לי. אם אני לא טועה, זה הגרמנים באו לחפש פה את האזור הזה, והם ירדו לפה למטה, ואז הם התחילו לראות עם המכונות עירייה, כי מישהו רדף אחריהם. זה בכלל מה, חסר לו יד או מה? מי זה? כובע? זה נראה לי זה קצין או משהו. זה צריך להיות אחד מהאקספלורים. בואו נראה פה מה קורה. הופה, הנה פצצה. רגע. פצצות, איפה הדברים האלה? זה, הנה משהו חדש עכשיו, נו באמת, מאיפה אני צריך לנחש מה זה? היא התפוצצה או שזה מישהו פיצץ? לא הבנתי. אסור להפעיל את המכשיר הזה נראה לי. אז היא בחיים. לא? איך תק, לא ברור פה כלום. בוא נה, זה קשה רצח להבין את כל הרמזים האלה שנותנים לך, זה משהו מטורף. מה זה המקום הזה? זה מה? לחץ, לקרוא מה זה. עוד סרטון, אבל סרטון הזה יש פה מוזיקה שהיא בעייתית. מצאנו שער לעולם מתחת שהוא מאוד זה, משהו מטורף. Lady Bradshaw was insistent that we descend further. פשי, תראה איזה מקום, תראה בנו פה מלא דברים, סתכל על המסע. איזה מטורפים. I can't stop thinking about what's down there. I am now working with Crow and Pullman to set up a winch and elevator to descend into the shaft. בונים מעלית שתרד לשם. אני טועה מה יש שם מתחת למטה, זה לא מובן. משהו מטורף בקיצור. מה זה? עדיף להיות... עדיף שהם מצאו פה משהו מוזר פה למטה. אתה מספר לי? אתה מספר לי שהם עשו פה משהו מוזר למטה, תגיד לי. זה מה זה הבאר הזה? הוא זורקים את כל השלדים? נראה כך. זהר, שיקפוץ עליך משהו, טומטם. מפה באתי. לא? ויש פה איזה פרוסדור שם, הנה, צריך ללכת לפרוסדור הזה עכשיו. לא ברור, האבנים האלה שאתה מוצא, כל הרמזים האלה כביכול, זה מה זה וברור, חבל הזמן. כל מיני רמזים כאלה שאתה צריך ממש, לא יודע, אשכרה, מפוקס להבין מה שקורה פה, הנה החדר שהסתובנו בו. מה זה? זה? זה של ההוא, למה עוד זה? תשמור את זה, זה משהו טוב. יכול להיות שזה משהו שצריך לעזור לך לדפוק. למה אתה שולל את זה? זה מה זה? This looks like a good choke point. Any of those freaks coming up from below are sure to pass through here. Set some charges? Yeah. Yeah, rig these pillars for maximum coverage. הוא שם פה את הדברים? More likely to see the trip wires, though. You think those things can tell the difference?
אסור, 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 אסור לשים. You shouldn't underestimate him. זאת זיווגה באים. Besides, we're more likely to catch him out. Smaller spread, but the explosives are better hidden. What do you think? אז מה, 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 מה? Those things are devious fuckers. You're right. We plant the charges to the side of the hall. All right. They won't see this one coming. אני לא יודע, צריך לשים את זה, מקווה שזה... זה יפגע באים. אני אומר לך, זה יפגע באים. טעות, טעות ששמתי את זה בקצה. Should have given her a second warning. Fuck, man, I wish I hadn't asked. I'm through talking about this. Yeah? What's left to say? You know that checkpoint was a prime target for suicide bombers. We had to act in the moment. We had to make a call. It was the wrong call. Why is it that no one ever tells it straight? Everyone just makes up bullshit to get by. That's why we're in the sandbox in the first place, right? I just want the truth, Jason. אני רוצה את האמת, ג'ס. לראות, באה האישה הזאת מפריעה לי בראש. תשחרר את זה. Those demons down there will kill you. But the demons in here will eat you from the inside out. You gotta let it go, man. I'm serious. So that's you, all moved on. Yes, I have. I sure as hell have. Nah. You're too good. When you lie, you always say things twice. First one to see how it floats. Second one. No, my screen by chance that you're good by Amazon, באמת. Nikki. Come on. What I had with Rachel, it put me back together again. Just this morning I had a future. But even she couldn't tell it straight. Not with Eric, at least. I'm sorry, Nick. Mr. Nick. I really am. אני באמת מצטער. It's armed. זה חמוש. רגע, עכשיו היית... אני לא יודע אם... אם אתה שם את החוט טיי, למשל. אני לא יכולה לראות את זה, וזה בצדדים, אז היא גם לא יכולה לראות את זה. אתה מבין, זה בעיה, לא יודע מה קורה פה. מקווה שעשיתי את הדבר הנכון. שלא יפה שלה, גם יכולה להתפוצץ, ומראים שהיא מתפוצצת. מי זה שורה ככה? אוי, אוי, אוי. תתעורר, תתעורר, נו, אתה רואה? לא. לא. אני לא רוצה. רק תן לי את זה. לא? הוא הצליח לברוח. הנה. היא שרדה, אתה מבין? אם הייתי חותך את החוט, גם הוא היה שורד. איזה טעות זאת הייתה, יא אללה רבה. איפה היא נפלה? וואו, ווטר זרומק. כמעט קילומטר, חצי קילומטר מתחת לאדמה. איך הגיע למצב הזה? אריק? אריק, איזה אריק, אריק. אריק מת. אריק. אריק, חטאות, אתה יודע, מאיפה אני יודע שצריך לחתוך את זה? לא זוכר, לא הבנתי מה קורה שם. חוט. נקרא. איזה ניק, איזה ניק, איזה דוגמה היא רצינית? אל תדיקי. לך תדעי, יש פה גזים. לזזל. לזזל, אנחנו שרמו אותם לזזל. אז כל זה נראה כמו דם. יש מצב שהם... That can't be anything good.
זה לא יכול להיות משהו טוב, נכון? מסכים איתך ב-100%. מה זה הדבר הזה? חיגי לפה מכתב. כרטיס? מי שוחה שם כל סוכתו? ולאן אני אמור ללכת עכשיו? שם יש משהו בתוך המים שוחה, אנחנו שרמו את השוחה, תראה. בוא נלך מהצד השני, אני יודע. מי זה שוחה פה? מה, יש פה, אולי יש פה יצור שחיין או משהו? שלד. זה הקופסה, זה הגולגול, זה הנוח כולם. האלה שהם שמים בראש. שאלה, אופה, תראה, שריטה, אנחנו שילים. תראה, אמרתי לך, ציפורניים שלהם משהו מטורף. ציפורניים שלהם יכולות לקרוע אותך בשנייה. איפה השחיין הזה? שמה. צריך ללכת משם. פה גם יש מישהו? או? לא, מה זה? עוד מכתב. עוד סיפור, יאללה ממשיכים. 28. זה 5, סיפור מספר 5. God forgive us. For days we have studied this dead, silent realm. And its entombed abominations. Now the horrors have come for my own dear Mary. מה זה? זה עכשיו הם ירדו פה למטה, נראה לי, ופה הם מצאו את כל הדברים האלה. זה היה זה אלה שחיפשו פה. חזר לחדר הסופליי בקיצור, חדר ההספקות, ומה הוא אמר? When Bradshaw learned what had happened, הוא למד מה קרה, מה שקרה. משהו ברברי קרה פה. As I cleaned my wife's face, she spoke to me in a fever, sounding distressed and confused. I have resolved to keep a vigil over her. I pray her fever abates so we can escape from this cursed place. איזה כללה. בסדר, בסדר. עכשיו מה זה? הנה, יש שם איזה משהו. לא? לא. מי זה שוחה פה? מי זה השחיין הזה? רבק, מה זה? הבועות האלה. הוא צריך לבוא מסביב אולי? פריגסאמאס! נעלתי לך. אז אימא שלו. תשמע, זה משהו לא נורמלי. אין מה להגיד אחרי הספד של צאצא. ידעתי שיש פה משהו מצריח. אבל מה... הלכתי לשם בשביל לחפש את האבן. אז אימא שלו הפתיע אותי. ואין פה שום אבן בסופו של דבר. איך אתה הקפיץ אותי? מה זה הקפיץ אותי? חשבתי שזורק את השלט. אבל אין פה את האבן, מה זה? איך זה יכול להיות? חייב להיות פה אבן. הם בכוונה עשו את זה, אתה מבין? הם בכוונה ידעו שהבן אדם ילך לשם לחפש אבן. וגם מקום שחשוך כזה ודבר כזה, כאילו... הוא חייב, אתה חייב ללכת לשם ולהדליק את הפנס. ובסוף אתה מקבל פיצוץ כזה, זה משהו מטורף. איזה תחמנים הם, איזה תחמנים הם. זה מה? זה ראיתי? זה גולגולת, כן, זה ראיתי, הכל טוב. זה חבי, חבי את הפנס הזה, עכשיו יבוא לפה עוד אחד כזה. הנה, דרך החוצה. שקט, שקט, את עדפים. עדפים, מה את לחוצה? תלפים, מה הלחץ?
וואו, התקף לב אחי. מה דופקת? פנס לא עובד? מה לעשות? איך יש פה אש עדיין? כנסי, כנסי. הנה היצור הזה. אין, פלט אותה. נו, בטח עכשיו הוא יבוא. בטח עכשיו הדפוק הזה יבוא לפה. עכשיו, את כל הקטע, אתה מצפה שיבוא מאחורה. אני מצפה שהוא יבוא מאחורה והוא יבוא איפשהו מקדימה, הוא יבוא מהצד, הוא לא יודע מה. או שהוא לא יבוא בכלל. מה זה המקום הזה? נראה לי הם חיים פה והם חיים על הדם של האנשים, הורגים את האנשים ומביאים אותם לפה והם שוחים בדם הזה, אבל כל כך הרבה דם. אתה יודע כמה אנשים אתה צריך להרוג, הרימות? מה זה זה, זה האור הזה לעזאזל? שקט, שקט, שקט. מה זה האור הירוק הזה באמת עכשיו? מי הגיע לפה ומצייר את הדברים האלה? שיניים. שיניים, אוקיי. בוא נזכר, רגע, רגע, בוא נזכר בדברים האלה, איפה זה? יש פה איזה משהו שהנה, זה. זאת מי זאת? לא, זה לא היא, זה לא היא. היא, היא, הדבר היחיד שיש איתה זה זה. ואני שמתי את זה שם בצד. אסם, נקבית, ואין אמת, בקיצור. היא תמות בקיצור, צריך להיזהר מהפצצות האלה. צריך להיזהר מהפצצות המטומטמות האלה. מה זה האור הירוק הזה עכשיו גם כן? קיצור, היא אמורה לצאת מפה. מה שכן צריך להיזהר מהפצצות. פעם אחת הבלת אותי, זהו. מישהו בא. הנה הוא שוחה. הוא שוחה, אחי, אני אומר לך 100%, רוצי. רוצי, רוצי, הוא שוחה כוס עמק. הנה, הנה, הוא בא, הוא בא, אני אומר לך. זה, את יכולה לרוץ איכשהו? תראה, תראה, תראה. אני אומר לך, הוא בא מאחוריי. את מוכנה לרוץ? היא לא רוצה לרוץ, אחי. היא לא רוצה לרוץ. אני יודע שהוא מאחורי, הנה, הוא שומע את זה. קופץ בדם. מה את רוצה שאני אעשה? מה, אני יכול לעשות כלום? הנה. הנה הוא. הופה. איגול, איגול. סאם. יופי. לחצתי על איגול, לא לחסר, לא לחסר. רוצי, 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 רוצי. משול כס... אמא... אולי אל תרוג אותה? אולי אל תרוג אותה? מי זו? אה, זאת היא? איך באת לפה? אה, אולי הוא תופס את הנשים בשביל לשכפל את עצמם, אתה מבין? הוא מזדרג איתם. נכניס אותם להיריון, אתה מבין? ואז יוצא עוד אחד כזה. וואו. Looks like a line out.
Maybe we can get the radio working and send a signal out. It's worth a shot. A long shot. Oh, we don't even know if there's a working transmitter on the surface. הנה, זה המעלית הזאת שהם בנו. Those wires gotta go somewhere, though. כן? You think they still work? Well, looks to me like they just snagged up. תיזהר, תיזהר, מאחורה, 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 מאחורה. Don't feel much like climbing out there. מי זה? מי זה? אה, זה הוא. מי זה, זומבי? ג'וי! איזה ג'וי, אחי. רמבו כבר יהיה מטומטם. איך הוא חושב? ריבור, ריבור, ריבור. ג'וי, it's me! נו, איזה ג'וי בראש שלך. תראו לו יורה בו. אתה רציני? נו, תראה, נוירים בו. סוף סוף, אבל זה לא פוגע בו בכלל. אני לא עושה לו כלום. אלק ג'וי זה אני. איזה ג'וי בראש שלך, תראה, כולו נראה כמו איזה זומבי. וואו, אמרתי לך זומבים כאלה? ויכול להיות ממנו יוצא הבחור היותר רציני, הטלף הזה. מטורף. אה, הנה, זה זאת נראה לי ששולחת את הלפיד והוא מנסה לתפוס אותה ברגל. אני כמעט בטוח שזה זאת. לא בטוח פה בכלל, הייתי אומר, בכלל לא בטוח. זה כל זה ערימות של אנשים, אחי. תן להסתכל עוד פעם, זה זאת נראה לי. או שלא. That you could fight? Yeah, me either. גם אני לא. What was that thing? מה זה הדבר הזה? אני לא יודעת. Whatever it is, it's not alone. אבל מה שזה, זה לא לבד. Where have you been? איפה היית? One of those things got its dirty hands on me, dragged me down here, left me for dead. Fuck. שהוא חטף אותו, הביא אותו לפה. Fuck doesn't even start to cut it. יכול להיות שהוא נתן בה. You survived down here for so long. Maybe I should use you for bait. That might actually be fun. What are you talking about? If I hadn't shown up in time, it would have been adios, Rachel. That's what I'm talking about. אני מודה לך. I'm really grateful. Thank you. Semper Fi. We gotta find a way out of this hole. So, this is where you've been hiding out? לא, אבל אם היה נותן בם, כל המכנסיים וכל הדברים האלה... Do you mind? Just need some batteries for this damn light. You could just ask. That ever cross your mind? מה את לחוצה? בוא נה, זה שתלטנית, מה קרה? אולי צריכה בטריות, מה הלחץ? או פחתך. זהו. זה בטח כואב. זה באמת כואב. אני שמחה שאת פה. I'm glad you're here. Yeah. Well, I guess I'm a little glad too. נראה שגם אני קצת שמחה שאת פה. כולם שמחים? או פעיני האלה מה שעצם בכפר שם, אם אתה זוכר בפרק השני. שמאלים האלה, בטח אלה ירדו. Some of the same symbols in the shepherd's huts. נכון. These people must have been in the valley a long time. הנה, אתה רואה? אתה רואה? בטוח הכניס בו. אחי, אני אומר לך, בטוח היצור הזה יכניס בו. There's a way up. There's no way we're making it. אני אומר לך, בטוח הוא יכניס בו. בגלל זה הוא לא הורג אותם. הוא לא רוצה להרוג אותם גם. We can make it together. How did I know you were gonna say that? I met Eric in Climbing Glass. I can get us out of here. אני יכול להוציא אותנו מפה. למדתי טיפוס. זהר, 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 מה את עושה?
והנה הוא פה. זה הזומבים העתיקים. זה הזומבים העתיקים כבר. יכול להיות שההוא שהם הרגו אותם לפני, הם הפכו לזומבים ומסתובבים פה. בכל המנהרות האלה, והיצור הזה פשוט שולט עליהם או משהו כזה. וזאת היא בהיריון, אני אומר לך שזאת היא בהיריון. זאת היא בהיריון כמעט בטוח. הם לא הורגים את הנשים בגלל שהם רוצים להוליד עוד ועוד יצורים. Until it does. God, you look terrible. Gee, thanks for telling me everything about going into motivational speaking. עכשיו היא תהפוך לייצוג הזה, תראה. That's gonna be about the dumbest question I have ever been asked. עדיף שתליחי ממנה. Give me the silent treatment, huh? What do you want me to say? מה את רוצה שאני אגיד? אני לא יודעת. Something to get our minds off this place. Okay. So why did you become a physicist? למה היית נהיית פיזיסיסט, את מדענית? I don't look the type. אני לא נהיית כמו הטיפוס. Oh, should I be wearing nerd clothes? רגע, מה, כל שאלה, כל שאלה גם. That's not what I meant. You just don't strike me as one. Science was the furthest thing from what everybody thought I'd do. מדענית זאת. Something just for me. I know a little something about that. You do? כן. I'm seeing someone else. You don't seem surprised. אני יוצאתי מישהו אחר, אני לא נראה את אותו דיית מופלט. Right. ניק, נכון? That obvious? זה היה ברור. Does Eric know? אריק יודע? Yeah. כן. Yeah, he does know. אני חושב שהוא יודע. I guess I just wanted to let go. It'll be someone new. Hey. You do know this story. תראה. א', כל תתרחקי ממנה. התרחקים אין הדבר ראשון, אומר, הנה, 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 אתה רואה? או שהיא תוליד עכשיו מישהו, או שהיא תהפוך ליצור הזה. תרחקים ממנה, יאבלה, תראה מה הם עושים, תרחקים ממנה כבר. יוצא ממנה משהו? קריס. קריס. מה הדבר הזה עשה לך? אל תשאיר אותי פה לבד. יצא, אז הכל בסדר. It's okay. הכל בסדר. אני כאן. I promise that you'll stay with me. כן, כן, כן. אני לא אעזוב אותך, נגיד. I won't leave you. I promise. But you have to tell me. אבל צריכה לספר לי. What did that thing do to you? מה הדבר הזה עשה לך? There's medication up there. יש תרופות שם, אני אעזור לך, אנחנו צריכים לזוז. אני אומר לך, הוא נתן בה. אני הייתה שם כל כך הרבה זמן, הוא חטף אותה בכוונה בשביל לתת בה. וגם זאת היא רוצה לעשות איתה אותו סיפור. בינתיים אבל היא בסדר. איפה אנחנו לזוזה? תראה, עדיין יכולה לחיות, זה נמצא פשוט בתוכה. הדבר הזה צריך לצאת מהבטן שלה, וכמו הנושא השמיני. היא בינתיים בסדר. אופה. יאללה, ביי. למה את חושבת? כן, נראה לי. Keep it together, Clarice. We're almost there. תרשי, תשים מעמד הכל. Where I see it? שאני רואה? It's your only hope. זה התקווה היחידה שלנו. We can do this. אנחנו הולכים לעשות את זה. הנה, זה המעשה הנכון לעשות, אתה רואה?
אבל עוד פעם, אי אפשר לדעת, יכול להיות שזה מעשה לא טוב. You okay? את בסדר? Yeah, just... זה לא יחזיק מעמד. עכשיו זה יצא ממנו. תראה, שים לב. ביי. לעזור. יכול להיות שזה טעות, אחי, אי אפשר לדעת. זה גם ככה לא יחזיק מעמד. היא טיפול גם ככה. אתה רואה? זדני. מה אתה עושה, אחי? זה היה ברור שהיא תזדיין למטה. מה אתה יכול לעשות? עכשיו, אם לא היית עוזר לה, כי לא היית שולח את זה, היית עושה נזק לעצמך, כי אתה יוצא מניאק פה, אבל ראית שזה משתחרר. אז בוא נזרוק לה את החבל, נו, מה נעשה? קיצור, עזרת לה פעמיים, בוא נגיד ככה. ברגע שהציפורים האלה עפות, אני חושב, זאת אומרת שעשית את זה נכון. זה מי, נראה לי שם מלא כאלה. But I can hear them. Sounds like they're having way more fun down there than we are up here. Over. As long as they keep the party to themselves, I'm happy. We got nothing on the cameras inside. Over. Eyes alive. הם צריכים לשחרר את הבחור ההוא. אז עוד סמל. אופה. תפס אותו. לך תבין מזה מה. מה זה אומר? איפה הוא נמצא בכלל? אתה מבין? לך תבין מזה משהו. איפה זה? זה החדש. זה המוות. נגיד, זה מה זה? זה גם, אתה רואה? כל הקטע, האזור הזה זה מוות. וזה מישהו יוצא משם מהקבר, לא יודע מאיפה הוא יוצא לעזאזל. זה מה קרה איתו, אבל. הוא דרך על משהו, שהוא דורך על משהו, מישהו תפס אותו וגמר לו את משהו עם אש, מקום עם אש. איפה אני יודע מה זה? מה הם מדברים? מה זה הדבר הזה פה? עוד אחד? לא, זה לא. R73. מה זה הדברים האלה? לא יודע. R73. מה זה אומר? מה זה פה? All clear for now. מאיפה באת? If they hit us, my best hunch is it'll be from the chasm. If? You feeling optimistic, Lieutenant? How's our friend doing in there? Selim? He's dressed up like a turkey. We're facing an enemy we know zero about. An enemy of unknown size and their home turf. Sucks to be up. חייבים לשחרר אותו, חייבים לשחרר אותו. I don't know how long those doors can hold them back. Radio's our best shot. You fix it up, call in the cavalry, even shit up a bit. איזה קאברי, מי יבוא לפה את הגלימה, זה דפוק? There's a transmitter up there. It's gonna have a limited range. One thing Eric did manage to get right about this shit show. He gave us air support. Lord loves a miracle. We get that signal out, our birds may be close enough to hear. Still means we have to find a way to reach him, of course. One problem at a time. וואו, זהו, בקיצור, עד לפה. זה היה מטורף. הפרק הזה באמת היה אחד הפרקים הקטלנים. הרבה דברים קרו פה, הרבה דברים קרו פה. נתראה בהמשך, ויאללה, ביי.